חברים, היום אני אלמד אתכם איך להוריד מיינקראפט. הדבר ראשון שעושים, נכנסים לגוגל, כותבים מיינקראפט פרוץ להורדה. עכשיו, אם זו מודעה לא לוחצים עליה, אז פשוט כותבים מיינקראפט פרוץ להורדה, אחר כך הופכים את זה לאנגלית, אותיות גדולות, תעשו כף, לא כף באנגלית, תלחצו כף בעברית אפילו שזה באנגלית, 2 ואז י' ואז תלחצו לכתובת ותתחילו. עכשיו בואו תראו מה עושים. הנה, נכנס לי, ככה אני רואה את המיינקראפט המעולה שלי ואת כל הסרטונים שלי. השתנה לי הכל, מה זה משנה? השתנה לי הכל. תראו איך עושים את זה. יורדים למטה, לוחצים לחץ להורדה, מחכים כמה שניות, אז יורדים עוד פעם, רואים הורד עכשיו, ואם לא רואים אז עולים למעלה איפה שלחץ להורדה, זה הורד עכשיו. תלחצו, תאשרו הכל, תעשה הבא, תאשרו הכל, כל דבר, כל מה שיש, ואז פשוט תתחילו לשחק עם כל מה שיש. אגב, זה לא מיינקראפט פרוץ, רק קוראים לזה מיינקראפט פרוץ להורדה. זה המיינקראפט המלא. הדבר היחיד שאין בו זה... לא זוכר מה אין בו. רק תנו לי זוכר מה אין בו. נו, יאללה ביי. היי, בי אתה. לא, יאללה ביי. עריכה הסתיימה.